מטליות נובוק משמשות לניקוי אור מסוג נובוק. המטליות המדהימות האלה ינקו את רוב הלכלוך ויסירו כתמים דהויים ורדודים על אור הנובוק שנגרמים על ידי שומני הגוף. פשוט קח את מטלית הנובוק, פרוס אותה ועטוף אותה סביב ספוג נקי ויבש. אחר כך שפשף את האור לכל הכיוונים, ראה את הלכלוך מתחיל לעבור אל המטלית. בזמן השימוש במטלית מאוד חשוב לחשוף אותה לכל הכיוונים. אתה עלול להבחין שחלק מן הצבע עובר מהאור אל הבד. זה קורה מכיוון שרוב הנובוקים אינם מוגנים מפני דהיית צבע. מאוד חשוב לזכור שאחרי שימוש במטלית נובוק על צבע מסוים, אסור להשתמש במטלית עבור צבע אחר. אחרת, תעבירו צבע מאור אחד למשנהו. כשלב אחרון, כהגנה על האור, השתמש באקו פרוטקטור.